1.8.2005, יובל חרמון בבקום, עם אמא אסתי ואבא דרור ואנוכי. כן, יובל, אנחנו רוצים לשמוע מילות אחרונות, מילים אחרונות מהאזרחות. כן, זהו, זה יום אחרון. סוף עידן התרומות, אני כבר כלי בידי הצבא, אני עכשיו בובת סרטים של הצבא. כל השיער הזה עומד לרדת, תראה, איזה בנגין אחרון. אני אשמור על כולם, שמרו על כמו שמרו, תחזיקו לי אצבעות, זהו. מה הציפיות שלך? לחיות.